אז הדגים על האש נמצאים בסיר. אנחנו נפתח את הסיר, אנחנו נראה את המצב. הנה, מבעבעים להם יפה. כן. כן, זו התחלת הבישול. כך בערך כמעט שעתיים. בסופו של דבר יהיה לנו גפילטה פיש, כמו שצריך. וזה טולי, שמסתובב פה כבר ומשתגע מהריח של הדגים. הוא פשוט משתגע. טולי, מה אתה אומר? תגיד משהו. תגיד משהו. רוצה דג?